השיר שלנו בכל שנה בסתיו גיורא, גיורא עצמו נהרג במלחמת יום כיפור. המשפחה שלו, חברים שלנו משמר, ולכן היא כותבת ומלחינה את השיר. אבל היא בוחרת לעשות בחירה מסוימת, לקשור את השיר למשהו אחר, שמתקשר למקום שבו אנחנו עומדים, וללמד ה'. אז טוביה, טוביה מגדל עדיין איריסים, ומי לפניו מוזכר? האדיחים פייץ. ושם יחיעם עוד שר לו ומריה, טוביה מגדל עדיין איריסים שחורים ונדירים, כי במקום אשר אתה שוכן, שוכנים החסד והחן. אז החסד והחן זה לא רק שלא חיים, זה גם בני משפחותיהם. גבעה זו המכונה הר הרצל נבחרה בשנה הראשונה לעצמות ישראל כמקום מנוחת עונמים לחוזה מדינת יהודים על ידי נציג הקרן הקיימת לישראל בוועדה להעלאת עצמות הרצל, יוסף וייץ. מה זה? יוסף וייץ קשור לקרקעות של גוש עציון, קשור להקמת יישובים, והיה לו בן בפלמ"ח בשם יחיעם, שנהרג ונפל בליל הגשרים. ליל הגשרים בתקופה מאוד מאוד סוערת, כבר מבינים לקראת מה אנחנו הולכים. באותה תקופה פועלת בארץ הוועדה האנגלו-פלסטינאית, שאמורה להחליט מה גורל הפליטים באירופה ומה אמור לקרות כאן. והנושא של יחיעם וייץ זה נושא לסיפור אחר, לסיור אחר בגשר אביב, אבל רק חשוב להבין מי הם האנשים שמנציחים את הזיכרון. יוסף וייץ, זה מה שמעסיק אותו אחרי המלחמה, הר הרצל, העלאת עצמות הרצל, הקמת המדינה. יותר מזה, את הקמת נווה אילן, בדרך מי שהגיע לכאן מחוץ לירושלים וחלף על פני נווה אילן, ומי שהיה בסיור עם ברק שפריר, יהיו עוד סיורים כאלה בנווה אילן ההיסטורית, את היישוב נווה אילן, יוסף וייץ דוחף להקמתו פחות מחודש לאחר נפילת בנו יחיעם. זאת אומרת, אלה אנשים, זאת אומרת, בוא נדבר רגע על ההורים ובני המשפחה שצריכים להמשיך לקום מהשבעה, אם בכלל יש זמן לשבת שבעה, ולהמשיך לעבוד ולהקים יישובים, כי מה שמעסיק את יוסף וייץ ב-46 זה איך מחזקים את הדרך לירושלים ומגינים עליה, ואיך שולחים עוד עזרה לגוש עציון, ואיך מחזקים פה את כל היישובים מסביב לנו. ואם נחזור לטוביה קושניר ואנשי משפחות ואלמנתו של טוביה קושניר עדיין איתנו פחות או יותר, אביבה הזז, ובני משפחה אחרים שההגנה פונה אליהם, הסיפור הזה מוקלט ומתועד, ההגנה פונה אליהם לקראת הלוויה, הלוויה מתקיימת בגוש עציון, אותו המיש דוגן שהזכרנו בהתחלה רוצה להביא את הגופות לירושלים, זה לא מסתייע, הוא מעביר אותם לגוש עציון ומחליטים לקבור אותם בעצם בכפר עציון, מתוך עיקרון שמקום שבו נקבור את מתינו, את המקום הזה, על המקום הזה אנחנו לא נוותר, זה עמידה, כמו שארת העשרה לפניהם ואחרים. ונתקיימת הלוויה שם, בלוויה הזאת אגב יודעים בדיוק כל אחד איפה הוא קבור, זה לא גורל הגרש שנעשה כאן בהר הרצל, ובלוויה הזאת יש גם הזדמנות, כי בעצם ללוויה הזאת צריך להביא בני משפחה, למשל את ראובן מס, בעלים של הוצאה לאור, אבא של דני, והגנה פונים אליו בתור אחד מהאנשים היותר מבוגרים בחבורה, בין ההורים ובין המשפחה, אם יש אפשר בקשה קטנה. בדרך ללוויה אתם עולים על משאיות. החיילים הבריטים, הג'נטלמנים, עושים הרבה דברים, אבל לחטט בתיקים ובמשאיות של משפחות אבלות, זה כבר too much בשבילם. אם אפשר, אתה רוצה להשמיע את זה? אם אפשר, טובה קטנה. יש לך כבל חיוב? כן. זה ראובן מס? כן, הוא מזכיר אותו קצת. נפל? רגע, בוא נעמוד בזווית שכל הנאו. לא שומעים. נעבד? כי זה נקרא, בגלל שזה טכנולוגיה חדשה, זה נגבי ככה. כן. לא עובד? נוותר, הלאה. עזוב, נעשה אחר כך, נשלח את זה במייל לסיכום. ראובן מס מספר שבעצם ההגנה פונים אליו ומבקשים אם אפשר להבריח אמל"ח. הבנים שלכם היו, התפקיד שלהם היה להביא תחמושת לגוש עציון הנצור שנגמרה לו התחמושת בג' שבט, ואם אפשר שאתם תסייעו, תשלימו את המשימה של הילדים שלכם ותבריחו את האמל"ח. וכך היה, הבריטים לא העזו, לא חשבו לחפש במשאיות, האמל"ח מוברח תחת הארגזים, תחת הספסלים במשאיות שבהם משפחות נוסעות ללוויה, וככה הלוויה של הר הציון גם משרתת את המורל וגם משרתת את המשימה שאליה הבנים יצאו. זה עובד? עכשיו?
הם הביאו את המשאיות לשם, ומשם לקחו את הגופה? לא, הגופה הייתה שם. לא, לא במיקרופון. חזוב, חזוב, חזוב. לילה אחר לוויה בגוש עציון. מה? מתי? שבוע אחרי הקרב. שבוע אחרי... פחות מכפר עוד שבוע. לא היו נציגים של היהדות שם, רב, משהו, היום? מה, מי אמר שלא? אני שואל. קודם כל, יש תלמידי חכמים בכפר עציון. אני לא זוכר מי דיינת הלוויה. לא, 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 לא. זה לפני, זה ינואר 48. בינואר, הלוויה של הל"ה... אבל היו גבולים כמה משפחה יחידים. מה זה? מה שיש... מה שנכנס על המסעית, כן, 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 כן. מה שנכנס על המסעית. אבל חשוב להבין. אני אומר, בהקשר של יוסף וייץ, בהקשר של ראובן מס, בהקשר של יוסף וייץ, בהקשר של ראובן מס, חשוב להבין את מה שמניע את המשפחות האלה. אני רוצה לדמיין את צה"ל פונה למשפחה שכולה היום, להגיד להם, תקשיבו, יש לנו איזו משימה צבאית, והלוויה שלכם תעזור לנו מאוד. למחרת זה בכל העיתונים בכל העולם, על חוסר הרגישות של הצבא הישראלי. בתקופה קצת אחרת, אבל זה באמת מה שהניע אותם. ואנחנו רואים את זה גם היום, אנחנו רואים את משפחת פרץ ואחרות שפועלות באותה אופי, זה לא משהו שנעלם לגמרי. בתוך אופי שאומרת, הבנים נפלו, אבל אנחנו ממשיכים אותם. אז גם יוסף וייץ, גם ראובן מס וגם אחרים שעושים את זה. יכול להיות. כן? זה עניין של דור. יצא לי לדבר עם נעמי אורב, שהיא הייתה מלווה שיירות. היא הייתה אחר כך בשבי, היא ליוותה את שיירת העשרה. היא אחרה לה... היא לא קמה בזמן, אז אמא שלה העירה אותה ואמרה לה, קחי מונית בשביל שתגיעי לשיירה, ואחר כך היא באמת הייתה בשבי. זה היה עניין של דור. עכשיו, היא מדברת את זה, איך אמא היום הייתה מהירה בת, שיודעת שהתפקיד שלה ללוות שיירות, ורוצי, תשיגי אותם, קחי מונית ותשיגי אותם. זה הרי, זה לא נתפס. אבל זה עניין של דור. אפשר ללמוד מהם. אני יכול להגיד משהו? לא, זה קשור לפה. אני אח שכול ממלחמת יום כיפור, ואני בעברי הייתי מורה דרך, ואני מכיר את כל המדינה, כולל איו"ש, ואני כל שישי מביא כיבוד ללוחמים בתור מפעל חיים לזכרו של אחי. בשבוע שעבר הייתי באזור שכם, לוחמות, שההורים שלהם אפילו לא יכולים לחלום להגיע לשם. הגעתי בשם ההורים, והיום אני אגיע לחתמ"ר בנימין, לוחמים, הרבה לוחמים סובבים שבת בגלל המצב, הסיטואציה המדינית, ונחזק אותם, והכל מפעל חיים, להמשיך את הזכר של אחי. אחי השם יקום דמו, קראו לו דוד, נפל בקרב בחווה הסינית בכלל יום כיפור, חטיבה 14, אוגדה 143. היה עוד אב שכול שמתקשר, יקושר לסיפור שלנו בהמשך. מי שמכיר את עמוד נזכור שהיה פעם בכניסה לעיר ועכשיו נמצא ליד בית המשפט העליון, העמוד הזה גרר ויכוחים, הגיע אגב מאזור הקסטל, וגרר הרבה מאוד ויכוחים מה יהיה רשום בסוף בראש העמוד, האם נזכור או יזכור, מי צריך לזכור. מי שעמד ברחובי הדבר הזה ובהקמת, גם הקמת בית הקברות הצבאי והאנדרטאות וחל הזיכרון וגבילי אש, היה ראובן אבינועם, לפני כן נועם גרוסמן, שאפשר להגיד תרגם, יותר נכון חיבר את השיר, כי הוא לקח שיר ביידיש ושינה אותו לחלוטין, עברתי למקור ביידיש, זה לא אותם מילים. ועכשיו השיר הבא, אנחנו בדרך, נעבור דרך קבר חוזה המדינה, ומשל ניכנס לבית הקברות הצבאי. על הנרות הזעירים, המספרים על עברו... תחשבו במקום הנרות, תחשבו על האנשים שאנחנו מדליקים לכבודם נרות. שם הטקס? טקס למטה. או ייר קליינה ליכטלה. שומעים? Oh!
אתה רוצה לגדולי האומה? להרצל. מה? להרצל. זה פה. פה? הרבה זמן לא שיחקת פה, אה? הייתי פה לפני... פחות. פחות גבורה, אין עם חיה וקם, אין גבורות של דרור, זה לא את השיר. אז מה? אוקיי. אי אפשר להתעלם מחוזה המדינה. גם הסיפור של ההר, כדי להבין, אנחנו מדברים על 70 שנה להר הרצל. אז הר הרצל מתחיל, הסיפור שלו מתחיל באוגוסט 49. בעצם ההחלטה למקם את קבר הרצל כאן. לפני כן קדמו לזה כמובן הרבה מאוד זיכוכים, ולא נלאה אתכם כאן, הכל כתוב בספרים. מומצים בארכיונים, אפשר לקרוא אצל דורון בר, אבל דורון בר סיכם את, פרופסור דורון בר סיכם את זה מאוד יפה. בכל עיסוק בעצם אנחנו מדברים פה על מקומות קדושים מחודשים, אתרי עלייה לרגל ציוניים שמפתחים כאן. אוגוסט 49, הרצל נקבר כאן. במסע לוויה מאוד מאוד ססגוני. לצורך הלוויה הזאת שמתכוננים אליה 50 שנה קודם לכן כבר, בצבא של הרצל קבר כאן, והתנועה הציונית לאורך השנים מקיימת דיונים מתי להעלות את תמותיו של הרצל ארצה. למשל ב-34 מחליטים, התנועה הציונית מחליטה, אנחנו לא יודעים מתי תקרה מדינה, הם שכחו שהוא אמר להם שזה לוקח 50 שנה, כן? הוא ידע בדיוק מתי זה יקרה. אבל אמרו, טוב, אנחנו לא יודעים מתי זה יקרה, לא מחכים, צריך לקבור אותו כאן. היוזמה הזאת עולה מתרגלת לפסים מעשיים ב-35. לצורך כך נזכר אומן בשם ארתור וייס, שיעצב פרוכת שאמורה ללוות את אותו ארון קודש שעולה מווינה לארץ ישראל. כל מיני דיונים איפה לקבור, תאמינו לי שכאן ממש 35, המקום הזה ממש לא היה אופציה לשום דבר. מאורעות 36, שעד שהם מסתיימים בעצם מובילים ישר למלחמת העולם השנייה, וכל מה שקורה אחר כך, אנחנו מ-36 עד 49 במלחמה רציפה. העם היהודי במלחמה מ-36 עד 49, 13 שנה שבהם כולם נלחמים, ואין זמן לחשוב על דברים כמו לקבור מישהו שכבר קבור בכל מקרה. מסע הלוויה עולה באוגוסט 48, אוגוסט 49, סליחה. לכבוד המסע הלוויה הזה, בקיץ האחרון התקיים פה טקס שחזור של מסע הלוויה של הרצל, שחוץ מאשר לקבור אותו מחדש, הוכנה מחדש הפרוכת שליוותה את הלוויה אז, הכינו העתק מדויק, גם זה לקח הרבה זמן כי התמונות בשחור לבן, והתווכחו מה הגוון המדויק של הצבע, והכינו פרוכת חדשה. בלוויה של הרצל המקורית הביאו 300 שקיות אפר מכל היישובים היהודיים שנמצאים בארץ באותו זמן, ושחזרו את זה. אספו נערים מכל רחבי הארץ, אספו שקיות אפר מאותם יישובים, הנחנו את זה פה על הקבר, היה טקס מאוד יפה, אפילו היו כמה אנשים שבאו לצפות בזה, בשעת לילה מאוחרת, לא היה קר, אבל היה מאוחר. אגב, הסיפור של הפרוכת, אם כבר אזכיר, זה סיפור שחייבים, אסור לפספס, הפרוכת של הרצל הובאה לקבר, מיד אחרי הלוויה מוציאים אותה מהקבר ומעבירים אותה למשרדי הקרן הקיימת לישראל. יש לנו קבלה, ריסיט, שהשליח מקבל. מסרתי את הפרוכת, קיבלתי קבלה, זה במשרדים של הקק"ל. מאותו רגע ואילך, לא יודעים איפה הפרוכת. 70 שנה כותבים על זה ספרים, מאמרים. יש לי מאמר של ארכיונאית הקק"ל לפני 15 שנה שאומרת שהפרוכת נעלמה, וכפי הנראה חלה פה טעות, והיא בכלל נקברה בלוויה, ולכן אנחנו לא מוצאים אותה. ולכן באוגוסט האחרון, המרכז החינוכי בהר הרצל מוציא מחדש את הפרוכת כדי שיהיה לנו מה להציג, כי אי אפשר ככה. ובספטמבר האחרון, קק"ל מוכרים בניין בתל אביב, שיש בו ארכיון צדדי. והארכיון הזה מפנים אותו ומוצאים שק יוטה מתחת לאחד המדפים. לא ניקו שם הרבה זמן את הרצפה הזאת, לא שפו שם רצפה כנראה 70 שנה, ופותחים את שק יוטה ויש בתוכה פרוכת. אוי, איזה פדיחה. אני עוד לא ראיתי את הפרוכת. הבן של ארתור וייס, יצחק וייס, שכתב את הספר הרצל קריאה חדשה, הלך לראות את הפרוכת הזאת, נתנו לו, אני חושב, לראות את הפרוכת, אני עוד לא ראיתי. איפה היא עכשיו? עכשיו במריבה, עכשיו הקק"ל אומרים, לא, זה שלנו, אנחנו לא מוותרים על זה. אבל הם לא יכולים להציג אותה לציבור? אני עוד לא יודע מה קורה, עוד לא התעדכנתי. אני לא קיבלתי עדכון מה קורה עם זה. לא, לא. עכשיו היא לא נעלמה, יודעים איפה היא נמצאת. הסוכנות היהודית וההסתדרות הציונית עכשיו מדברים, הרצו אותה, אבל... כן. צריך רסטורציה. זה קודם כל פוליטיקה, לפני הרסטורציה. זה שני וזה שני, לא? מה? למה קברו את המסע של זוג בלילה? התחלנו בסיורים באור יום, והמשכנו... תוספת להרצל, והתאריך שבו ההזכרה הזאת תמיד מתקיימת. ההזכרה הזאת תמיד מתקיימת ממש סמוך. אנחנו נמצאים היום בשבת פרשת בו. אבל מה שלא מעניין זה לא פרשת בו,
אלא דווקא קריאת התורה של מנחה, של מחר. כי בקריאת התורה של מנחה אנחנו לומדים על היציאה לדרך ממצרים, וכל אחד לוקח את מה שחשוב לו. ומשה רבנו לוקח את עצמות יוסף. וכי פקוד תפקוד, כי יוסף אמר לנו, כי פקוד תפקוד, כי פקוד תפקוד את שם אתכם, ועליתם את עצמותי ארצה. אני חושב שזה בדיוק מילה במילה אפשר להגיד על הרצל. הרצל אמר, תוך 50 שנה, הרצל אמר, עוד 50 שנה תקום מדינה, וגם אמר, כשזה יקרה, תעלו את עצמותי ארצה, ואני חושב שזה חלק חשוב מאוד, זה לא סתם המדינה הציונית. בקושי יצאת מלחמת העצמאות וישר אומר, טוב, עכשיו צריך לדאוג להרצל, אחר כך צריך לדאוג ללוחמים שנמצאים כאן. אגב, זה לא מתוכנן, אוקיי? קוברים כאן את הרצל, שיהיה לבד. כמה חודשים אחר כך, נובמבר, אנחנו ממש עכשיו מציינים 70 שנה ללוויות. כשאני אומר ממש עכשיו, אני מתכוון, יש לנו שנתיים לציין את זה, כי בית הקברות הצבאי של מלחמת העצמאות, החלקה של מלחמת העצמאות, לוקח כשנתיים עד שמשלימים את הקבורה של כולם. הראשונים הם חללי גוש עציון, 323 חללים של גוש עציון ואחרים, שזה כולל את כל החללים שנקברו בבית הקברות בגוש עציון, מעל 60 לוחמים. חללי הקרב האחרון, חללי הקרב המזר הרוסי, כולם ביחד הביאו אותם לכאן. את אלה שהיו בכפר עציון, אנשי הלמד ה', מדובר בקבורה השנייה שלהם, כמו הרצל עצמו, אבל רוב הלוחמים שנקברים כאן באותה לוויה בחודש חשוון, זאת הקבורה הראשונה שלהם, עשה הלוויה הראשון שלהם, כי למעלה משנה הם בעצם היו במקום שבו הם נפלו. בשדה כאילו? בשדה, אזור המנזר הרוסי ואזור כפר עציון. שם נפלו ביום האחרון. מה זה? למה לטלטל אותם? למה לא להשאיר אותם שם? הם לא יהיו כפורים. הירדנים לא ירשו. קודם כל, מי שנהרגו בשלושיים האחרונים של הקרבות בגוש עציון, לא היה מי שיקבור אותם. לא, אני מדבר גם מההתחלה. שנייה, תנו לי. אלה שנפלו בשלושת הימים האחרונים, לא רק ביום האחרון, גם כשמוש נהרג במנזר הרוסי, לא היה מי שיקבור אותו עכשיו. חבר'ה, היו דברים יותר עסוקים, לא היה עכשיו זמן לארגן לוויות. הקרבות שם היו בלתי פוסקים, מדובר על קרבות של כמה ימים של נפילת גוש עציון, והם לא נקברים שם. וכשקוברים אותם, אתה כבר תקבור אותם כאן בירושלים. הרב גורן, המשפחות לא... וגם הפינוי של הקברים, הרעיון היה לא להשאיר, אם אפשר, לא להשאיר חללים שקבורים מעבר לאדמות אויב, מי יודע מתי נוכל להגיע לשם. משפחות צריכות מקום להגיד בו קדיש, שזה יתקשר לתחנה הבאה שאנחנו נראה בהמשך מיד. וזה חשוב בהקשר הזה. אם מדברים על צבאות, אני אקדים את המאוחר ודבר רגע, עוד רגע אחד, נדבר על נועם גרוסמן רגע, אבא של ראובן אבינועם. נועם גרוסמן גם נלחם פה באזור ירושלים, איש פלמ"ח. נועם גרוסמן, אמרתי. נועם גרוסמן, איש מאוד מאוד מיוחד, שגם כמו הרבה לוחמים אחרים, משאיר אחריו צוואה. צוואה הזאת הוא כותב אותה ב-12 לינואר, זה ממש באותם ימים שבו הלמד הם מתארגנים לקרב, אבל כאמור זה לא, זה צירוף מקרים, זה לא, לא משהו שאפשר לדעת אותו מראש. הצוואה הזאת, בניגוד למכתבים אחרים שהוא דאג לכתוב מכתבים מדי שבוע לפחות, באחד המכתבים גם מתנצל על זה שהוא לא הספיק לכתוב באותו שבוע. והוא כותב גם צוואה, והצוואה כוללת מספר פריטים. אחד, יש לקבור אותו בנחלת יצחק, בתל אביב, מי שמכיר את נחלת יצחק, כבר לפני קום המדינה יש שם מעין בית קברות צבאי של לוחמי ההפלה. דבר שני, הוא מבקש להשתמש בכסף, במה שנשאר בעזבונותו, כמה פרוטות שכבר יש לו, הוא מבקש להשתמש בהם כדי לקנות נשק לארגון, ארגון ההגנה, עוד אין צהל. אין לכתוב עליי שום דבר בעיתון, דברי חבר וכדומה. את רכושי, חוץ מהמשכורת והכסף, יש להחזיר למשפחה. אל תספידוני, עשיתי את המוטל עליי. זאת הצוואה, 12 לינואר, השעה 2. את הצוואה הזאת הוא לא שולח להורים, היא מתגלית אחרי שהוא נופל בקרב עטרות. אנחנו נעבור דרך חלקת הלוחמים, 16 הלוחמים, מי שמכיר את רחוב ה-16 בפסגת זאב, נעבור דרך הקבר שלהם. אבל הוא גם איש הפלמ"ח, וב-18 לינואר, כמה ימים אחרי שהוא כותב את הצוואה, אותה הוא מסתיר מההורים כמובן, הוא כותב מכתב: שלום יקירים, 18 לינואר 48,
ירושלים. עודני נמצא תחת הרושם הכבד של האסון שהראה אתמול בערי חברון. את כולם עד אחד הכרתי. עם כולם חייתי יחד בהרבה הזדמנויות, ועם כמה מהם השתתפתי בפעולות בהפחתת מספר ערבים. כשאתה קורא בעיתון שוב ושוב את רשימת השמות המלאה, הלב מזעזע, ואין אתה יכול להאמין. אני מסתובב כל היום כמטורף כשהם עומדים כולם לנגד עיניי. דני מס, בנו של ראובן מס. בחור צנוע, חרוץ, אמיץ. תמיד עם חיוך על פניו. הוא היה איתי יחד בכפר עציון שבוע לפני ההתקפה, ועבדנו יחד בהגנת המקום. אולי הודות לו החזיק האזור מעמד. הוא היה יושב איתי בערבים, שותה קפה, והיינו משוחחים עד שעה מאוחרת. ברוך פת, תלמיד האוניברסיטה, בחור נמוך בעל שפם גדול. תמיד עליז, שחקן בקבוצת הכדורגל של האוניברסיטה, והיה ההובי שלו. לפני שיצא אמר לי שהוא מרגיש שלא יחזרו מדרכם. אינטואיציה. אליהו הרשוביץ, בחור בריא, פיקח. יום לפני צאתו אמר לי מתוך צחוק, שאם לא יחזור, מונח הצוואתו בשולחן הכתיבה. דוד טש, גם כן סטודנט, היה בביתי כמה פעמים, אהב לו נתלוצץ יחד. בעל הומור, גם הוא בחור חמד. שניהם סטודנטים, כל הרשימה הארוכה הזאת ממיטב הבחורים, את כולם היטבתי להכיר, ועכשיו כשאני כותב לכם הם עומדים, עוברים לפניי אחד אחד, איש איש וחיוכו, איש איש ותנועתו האופיינית המיוחדת לו. לעולם לא נדע כיצד הרע הדבר. לא נשאר מי שיספר. הם מתו בגבורה, בקרב עד האיש האחרון. לנו החיים נשאר רק לנקום. לנקום את דמם של אלה. להשמיד, להרוס, לא לרחם. על כך אני מדבר כל היום. אני מוכרח למצוא פולקן לרגשות האלה. כשאתה מתחיל לחשוב על כל העניין ביתר צילות, אתה אומר לעצמך, זוהי מלחמה. ומלחמה איננה חברת ביטוח, וקורבנות מן ההכרח שיפלו. אבל אין כן הדבר כשאתה מכיר את האנשים אחד אחד. כשישבת איתם יחד, תפחת להם על השכם, שתית עם כמה מהם ביום הכרזת המדינה. הכוונה, הכרזת האומות המאוחדות. כן? שוב אכנס למסעדה הקואופרטיבית, מקום שם הייתי פוגשם, אבל אף אחד לא יברכני עוד לשלום. מכה קשה, אבדה רצינית. הוא ממשיך לכתוב, בסוף הוא כותב להם, סוף המכתב, תסלחו לי על הקיצור של מכתבי, השעה מאוחרת. העיניים נעצמות, ומפני כן אין המצב רוח מאשר לכתוב יותר שלכם בנשיקות. נון ב', כפי שאתם רואים, מתעכב מכתב זה ימי מספר, עד משלוחו, הייתי עסוק מאוד, באחד הזדמנויות אספר לכם על כך. אני צריך להתנצל שהוא לא כתב להורים הרבה זמן, ובכל זאת, זה לא יפה. אז זה נועם גרוסמן, שהיה מפקד בקרב באתרות, ואנחנו עומדים, הסיור הזה עוסק בזיכרון, אנשים שונים שזוכרים את הלמדי, אנחנו עומדים ליד הקבר של נשיא המדינה יצחק נבון, שהיה איש המודיעין באזור ירושלים, שבעצם מספר לנו, ישנו הקלטה של זה? כן. אנחנו קצרים מזמן. אני אספר לסיפור, אתה יכול לבד, נראה, צריך לשמוע את הקלטה? לא כלום. אני הרכבתי את האוזניות. לא יודעים מה קורה למחלקה בזמן. צהלות, שמחה. זה ערב שבת פרשת בו, ממש בכנסת שבת. יצחק נבון על האוזניות. מתנאו, מתנאו, הרגנו אותם, שחטנו אותם, ערפנו אותם. יאללה, יאללה, זה, ומברוק, וברכות, ומדווחים למפקדה. אז אני יורד למטה, מפקד המחוז. אני אומר לו, תשמע, מה שהוא קורה באזור הזה, בתפג'ר, בגוש עציון, בשעה כזאת, מה קורה שם? הם צוהלים שנהרגו, הם הורגו לנו שם, אומרים עשרות, עשרות. אוי ואבוי, אומר, אני פוחד שזה המחלקה של הסטודנטים שלנו. אף אחד לא ידע בדי. רק נבון מספר אגב בזיכרונות שלו, שמהמחלקה הזאת היה צריך לתת ראש ממשלה לפחות, רופאים, פרופסורים, שרים. מה שיצחק נבון בעצם אומר לנו אחרי המלחמה זה שמעלה מדי לפחות אחד מהם היה צריך לקבר בהר הרצל, אבל לא בחלקה הצבאית, בחלקה האזרחית. כי זה הזיכרונות שהם השאירו אחריהם, כי זה הרושם שהם השאירו אחריהם, וחשוב להבין, זאת פעם ראשונה שקבוצה כל כך גדולה במשימה ליד ירושלים, שקיבצו אליה את מיטב האנשים, זה אסון שהתקדים היחיד שלו, זה אולי כ"ג יורדי הסירה, אבל זה 35 בחורים שמקבצים כאן, ואחד אחד בוחרים אותם, זה לא אנשים שנבחרים סתם, זאת לא מחלקה אורגנית, אלא מנסים לשלוח את המובחרים ביותר, מפקדים, קצינים, חלק מעלה מדהים מקבלים דרגות קצונה לאחר נפילתם, דני מס מקבל דרגת סרן, היה מגיע כנראה יותר רחוק, אז זה הזיכרון שהם משאירים אחרינו. כשיצחק נבון מספר, משומע את ההקלטה הזאת,
במקביל, באותה שבת נשלחה פלוגה של מעל 70 בחורים לחפש את הלמד ה'. הייתה תקווה, הבינו שטוב לא יכול להיות מזה שהם לא הגיעו לגוש עציון, אבל נשלחה קבוצה של בחורים, הם הולכים דרך הר גילו של היום, דרך רכס גילו של היום, לחפש אותם. הפלוגה הזאת מוקפת, מתחילה להיות מוקפת בערבים, כולל לוחמים של אברהים אבודאיה, שהם מנסים לתקוף אותם, כמעט מקטרים אותם, מה שיכולנו לקבל זה עוד אסון העין ה' מיד אחרי האסון של הלמד ה', וכמעט ברגע האחרון עובר מטוס של השירות האווירי, ומצניח להם פתק, מצאנו אותם. ברגע שיצחק נבון מתעד את הידיעה, ומעבירים את הידיעה, אנחנו מצאנו אותם, אין לכם מה לחפש, אתם יכולים לסגת, והפלוגה נסוגה ממש ברגע האחרון, לפני שהיא כותרה, והחשיבות של מודיעין טוב. הוא מספר על האיכות של הטוב. כן. אז אנחנו נמשיך למטה, אנחנו הולכים עכשיו לבקר את אחד מהלוחמים והחברים, גם חבר של אנשי הל"ד בגוש עציון, ואחד הלוחמים שהלכו לחפש אותם באותה שבת. הבן משפחת? 70 גם נפגעו. כן. היו כאילו, אני לא זוכרת אם נהרגו. אבל הפלוגה לא חוסלה. לא חוסלה, לא, לא, אבל כן. אבל הם, לפי אחד הנתונים שקראתי, זה היה קרוב מאוד ל... הבנתי. לא עוד אסון. כן. אני סוגו, זאת אומרת, הם... הר טוב, הוא מדבר על זה, שלהם, ליישוב, היו שני נשקים, וכשהוא ראה את מה שיש ללמד ה', הוא היה בהלם. היו להם, לכל אחד היה נשק. מי שלא היה נשק לא יצא הרי. וזה באמת מראה על החשיבות הרבה של ה... אבל האימפקט. והאימפקט, נכון. הדוד שלי היה עוד ממשיך ואומר קדיש עליהם עד שהוא נפטר. בארצות הברית, זה היה מאוד מאוד חשוב. על משה? על משה? לא, על כל הלמד ה'. הוא הכיר את משה, אבא שלי הכיר את משה, מי שהיה ב-YU הכיר את משה. אבא שלי גם בבורו פארק, ביליד אותו שנה, אבל האימפקט שהיה להם... כן. אם מדברים על האימפקט... מכירים את השיר? נכתב, השיר הזה כמעט נזרק שם בהונגריה בבודפשט, אבל רק תבינו כמה האימפקט קורה. שיושב יהודי בבודפשט, עוסק בהצלת יהודים, קורא בעיתון על מה שקרה, כמה אנשים כתבו עליהם? כבר באותה שנה כמה אנשים כתבו עליהם? שורה ארוכה ארוכה פנינו שונו המוות נשקף מעינינו עשרים שנה. ההזכרה כבר מתחילה מיד, אנחנו רק נעבור לבקר עוד לוחם אחד ונמשיך ההזכרה. אמותינו שפוחות ותוצרות, ברגעינו חונקים את הים, ומפת זימונים מקרוב ובלקה, ואותות מבשרים שערה. מתחתנו, חלקת, ממש אנחנו נעבור לידו. כן, 16. הנקום והגחנו שנית כמו אז, ושבנו שנית בתחייה, נדדה איומים וגדולים ועצים בעזרה, כי הכל בקרבנו עוד חי. פה עתיים סמור חפירות, פה כולנו יחדיו.
האוצר ואיננו נושמים. אך הרוח עזה בערים ונושמו, והבוקר נולד וזריחת הצללים רוננה. עוד נשוב, ניפגש, נחזור כפרחים אדומים. כתירונו מיד, תום מחלקת ההר האילמת. אז נברא את קידום בערים זעקת ירייה אחרונה. טקס האזכרה או שיוצא משלט על המדהי? מה? לא, סתם, טקס האזכרה על המדהי. כן, כי זה קבוע, פשוט זה... כן, זה הרחבה על המדהי בעצם. זה השם מלווה הראשונה, זה עם הרחבת הטקסים. בדיוק נדבר על זה, זה לא בדיוק האנדרטה של הרובע. ועוד אנשים בדרך? כל הכלים די קבועים פה. כן, כן, כן. אז לפני שאנחנו מצטרפים להזכרה, ההזכרה כבר מתחילה עכשיו ממש, אנחנו נרוץ משם מיד להזכרה. האזור שאנחנו נמצאים בו בהרי הרצל כולל גם אנדרטאות מכל מיני סיבות. האנדרטה שמאחוריי מכנים אותה בטעות אנדרטה של לוחמי הרובע, למרות שככל שזכור לי, רוב הלוחמים שמופיעים בה הם לא לוחמי הרובע, קשה לספור בדיוק. האנדרטה הזאת מוזכרת ל-75 לוחמים שנפלו במערכה על אזור ירושלים ונקברו מעבר לגבול האויב. למעשה, גבורים מעבר לגבול הירדני. בניגוד לאנשי כפר עציון שהירדנים מאפשרים להוציא אותם מכאן, את אנשי הרובע היהודי באמת שקבורים בגלד לא מאפשרים, אבל גם קבורים פה עוד לוחמים כמו מיכאל קירשנבאום שנהרג על הקמת... על ימין משה בתחילת מלחמת העצמאות ולוחמים אחרים שנהרגים עד פברואר, עד בערך סוף פברואר 48 עוד ניתן לקבור בהר הזיתים. הבריטים עוד מאפשרים ליווי ביטחוני לקיים לוויות בהר הזיתים. יותר מאוחר הבריטים כבר לא מאפשרים יותר, ואז מתחילים לקבור באתרים חלופיים כמו סנהדריה למשל. ושכבדר, אני חושב שסנהדריה קודם, כן. שכבדר צריך לכבוש את הכפר בשכבדר קודם, זה מורכב. אבל בסנהדריה זה יותר פשוט, כי זה היה רק היחידים שהתעצבנו מבית הקברות שם, זה תושבי שכונת סנהדריה, שלא התלהבו מהסיפור. בין האנשים שהמצבה שלהם מוזכרת כאן, נמצא גם אברהם הויזמן. אברהם הויזמן היה אחד מיוזמי הקמת תנועת הנוער האגודתי. בחור ישיבה, שנספר עליו בקצרה, בעוד שבוע יצא עליו איזשהו מאמר של חבר ומדריך, שיכתוב עליו מאמר שבשבוע הבא, יום פטירה שלו י"א בשבט. אברהם הויזמן הצטרף ב-41 להגנה, מהר מאוד הופך להיות מדריך בהגנה. ואיש נעים הליכות, מספרים עליו שהוא היה בבוקר, הוא היה מלמד את תושבי גוש עציון לחימה, ובערב היה יושב ולומד איתם דף יומי. בבית כנסת, הוא לא היה מפספס לא את זה ולא את זה. כשהוא לא היה בשדה, כשהוא היה בשדה לובש חקי, בערב לובש כובע ומגבעת וחליפה, מקפיד על הלבוש המתאים בכל זמן. אברהם הויזמן היה מדריך... אברהם הויזמן? אולי חלקכם זוכרים את האח שלו, חיים הויזמן, מרשות השידור. כן, כן. אז חיים הויזמן הוא אחיו, זיכרונו לברכה, נפטר בגיל צעיר יחסית. מספיק שנים והוא לא היה כל כך מבוגר. לא נפטר בסביבה טובה. כן, לא בסביבה... צעיר מההורים שלי בכל אופן. ואברהם הויזמן הזה היה מדריך של בחור צעיר, של נער צעיר במאה שערים, שיקראו לו דוד בן יוסף. דוד בן יוסף כתב את הסיפור האם יש סיכוי לאהבה, ודוד בן יוסף מספר על מפגש שבו הוא בורח מהבית ב-47, הוא בורח מהבית שלו והולך לאחותו בכפר עציון, ושם הוא רואה פלוגה מתאמנת, הוא הולך בוודיות, מסתובב שם, מטייל בחוץ, לא מפחד מאף אחד, ילד בן 12, מה אפשר לעשות לו?
ושם הוא רואה קבוצה מתאמנת, והמדריך שלהם מאמן אותם בקפאפ, ורואה אותם פתאום וזועף, רואה את הילד הזה שמצופה בפעילות הבלתי לגלית הזאת, אנשים הולכים עם נשק, אנחנו בתקופה הבריטית עדיין, ומהר צועק עליו שיסתלק משם. דוד יוסף זוכר שהוא מאוד נבהל מהאיש הזה, אבל גם האיש הזה נורא מוכר לו, הוא לא הבין מאיפה. ערב שבת, בית הכנסת בכפר עציון, פתאום הוא שומע הכל מוכר. שבת שלום דוד אל. פתאום הוא רואה את המדריך שלו, אברהם מויזמן. אבל הוא כבר לא בחקי, עם כובע וחליפה, ואברהם מויזמן רואה אותו כל כך עצוב ועצבני ומדבר איתו, מנסה להרגיע את הנער הזה בן 13 שברח מהבית. ככה הוא תמיד היה, מנסה לדאוג למי שצריך. ולכן דוד בן יוסף מנציח אותו כאן בסיפור, ומנציח את היום האחרון שלו. ביום האחרון שלו, אברהם מויזמן בשבוע האחרון שלו שומע על נפילת הל"ה, כאדם שקשור מאוד לגוש עציון, הוא היה אחד המדריכים שנשלחו לאמן את אנשי כפר עציון וגוש עציון בהגנה. הוא מצטרף לפלוגה, מתנדב לשרת בפלוגה שמחפשת את הל"ה במשך יומיים, מקבלים את ההוראה, חוזרים, ועוד יומיים אחר כך הוא שומע שמתארגנת פעולה, פעולת תגמול בקסטל. לא כיבוש הקסטל, פעולת תגמול לפיצוץ בית הקפה, על הפגיעה שלהם בשיירות. והוא מתנדב כמובן להצטרף לכוח הזה, לעלות לקסטל. יעקב סלמן, שהיה מפקד שלהם, מספר שהוא שאל אותו, תגיד, מה אתה עושה פה? כל החברים שלך בישיבה. אז אברהם הויזמן אומר, בשביל להיות עכשיו בישיבה אני צריך להיות או נבל או קדוש, ואני לא אף אחד מהם. אז באתי לכאן להצטרף, והוא אומרים שהוא מאוד היה עייף, הם ראו עליו שהוא מאוד מאוד עייף, תחשבו שהוא בדיוק עכשיו חיפש את הלמדי, לפני כן היה עסוק, הוא לא אדם שהיה הולך הרבה, הוא היה מאוד מאוד עייף, ובכל זאת הוא נלחם, וכשיורדים חזרה מהפעולה, הוא לא איתם. יעקב סלמן עולה לחפש אותו, מוצא אותו בצד הדרך. יעקב אומר שהוא בהתחלה חשב שהוא נרדם מעייפות, והוא בא להעיר אותו, אומר לו, אברהם, אנחנו סיימנו, אנחנו נסוגים, הוא הופך אותו, ושם הוא רואה שהוא נפל. אברהם מויזמן נקבר בהר הזיתים, אבל פעולת תגמול בקסטל, ביהודה לשבט. הוא נפל פיזית, הוא חטף כדור בנסיגה, כשיעקב סלמן מגיע לחפש אותו, הוא חושב בהתחלה שהוא נרדם. בא להעיר אותו, והוא קולט שבעצם הוא נהרג. הוא נקבר עדיין, אפשר לקבור, אנחנו עדיין בינואר, עדיין אפשר לקבור בהר הזיתים, הוא נקבר שם. אבל המצבה שלו כאן, כדי שיהיה מקום להגיד עליו קדיש. גם אותו דבר אנס בית שהיה מן אשר אנדיאטה. כן. יש פה 75 לוחמים. אנחנו מדברים ברובע היהודי על 30 ומשהו לוחמים. המצבה הזאת מזכירה 75 לוחמים. מה? יש גם לוחמים, אגב, שמואל קופמן, משמוליק של זוהר למשל, לא מופיע באנדרטה פה, והוא קבור בהר הזיתים. הדברים לא כל כך מסודרים, כן? אין פה... מה אתם שאפשר? מוגדרת, מה... זאת אנדרטה ללוחמי הרובע ולוחמים שקבורים מעבר לגבול אויב. יאללה, אנחנו ב... נראה שלמה נאמן, איפה מגיע, אנחנו נצטרפים לאנדרטה. יש לנו איזושהי פגישה ב-11 במילה, חצים, אבל... תודה רבה. תודה רבה.